אתמול באור העיניים, כך שסמטיס עצרי תשתית אתמול העיניים, של אדם ומוישה, התחלנו אתמול, היום זה השיעור השני, בתרי"ג כתוב שהבן שלו נתן את התרי"ג, נתן את התרי"ג, אז נתן את כל העשרת הדיברות בבת אחת, מה שאין הפה יכול להגיד, אין הרזן יכול לשמוע. אני רוצה להבין מה שייכס פה לנו, שהקדוש ברוך הוא נתן זה בצורה כזאת. התחלנו להסביר מה הכוח של כל יהודי, מה הכוח, מה השתנה בניסים הסתיר, מה שלא היה לפני כן. יש דולמים, יש צמח, יש חי ויש מדבר. אותו נתן בדבר הוא הכי עליון מכל הבריאה. בא המהר"ל, המהר"ל מסביר שהחיבור של החיבור של יש פה בעיה. יש פה רק קטנה. תבואו לכל הלשון, יש בזה בעיה. שומעים אותי?
This meeting is being recorded. אז אנחנו נסביר עוד פעם שחורות, נסביר. נסביר עוד פעם הכוח. נסביר עוד פעם את הכוח שקדוש ברוך הוא נתן לנו לכל ממלכה. על זה יש דוימן שמח חי מדבר. יש מדבר כללי שכל המדברים, גם הגויים מכיר מדבר. לעומת החי, אבל המהר"ל אומר שזה הבריאה החדשה של דיבר, שבעצם בחלק לקיים ממה שקדוש ברוך הוא נתן לנו, שיש לנו את הכוחות אינסופיים, יש לנו חיבור אינסופי. שאלה רק מה אתה הולך לעשות עם הדיבור הזה. אבל קודם תכיר את הפוטנציאל שיש לך. חשבתי על משל, שהבנק נותן לך כרטיס אשראי ונותנים לך שם בכרטיס אשראי, נותנים לך מסגרת של 20,000 שקל ואתה הולך הביתה מאושר, נראה לי שאתה חש קיבלנו מתנה 20,000 שקל מהבנק, זה ייקח הרבה זמן עד שנלך פייך עם כל הכסף, עוד יסתבך שנים עד שיצא מזה. או שמשתמש עם זה נכון, משתמש עם זה נכון, זה נקרא שמשים 1,000 שקל, עושה עם זה 40,000 שקל, מרבים אחת של 80, ועד אלף אלפא ודוביץ, זה הכוח, הדיבר שקביל ברוך נתן לך בפה. אתה יכול עם הפה הזה להגיע כזה עוצמה, להגביר את הכוחות שלך, להשפיע על כל הסובבים אותך, להשפיע על המצב האישי שלך ברוכניס ובגשמיס. או שאתה יכול לקחת את הדיבור הזה ולשרוף לך את כל הקרדיט. קרדיט את הכי שנתנו לך, אתה נותן זה לסיטה. והם עוד משתלטים עליך וגם מצמצם את ההשפעה שלך. מה זה הביתה? זאת אדם, מה שמלמד פה מול העיניים, על היחד דיבור, תראי מגלה לך, הדיבור שלך זה כל כך עוצמתי, שבעצם הכל תלוי מה אתה הולך לעשות עם הדיבור. תראי לזה כוח, הפועל בניפל, כמו במשל, שבעצם זה חתיכת פלסטיק, כל הכרטיס השעה, לא יותר מזה. אבל תיקח את החתיכת פלסטיק הזה, הכוח של הפועל, נמצא בפלסטיק הזה, יש איזה צ'יפ שם, יכולי לזמריף תזכו. אבל בכל אופן, הכוח הזה, איפה שתציג את זה, יכבדו את זה, ויתנו לך כל מה שאתה רוצה, ברגע כל זמן שיש לך את הבא במסגרת הזה. אבל אם מישהו גמר בזה, מה קורה אז? זאת אומרת, הגנב הזה שגנב לך, בעצם אתה לא היית אחראי, ושלא היית אחראי, יכלו לגמר בזה ממך. אבל אין בעיה, גם בזה יש ביטוח. סוצרים לחברה, בודקים אותך, באמת, נגנב לך, נבד לך. אם ככה, אתה חוזר בחזרה לחברת אשראי, תבטלו, ומבטלים את הכרטיס אשראי, ואנחנו זה ברכנקופ. נגנב בזה, ונותנים לך עוד אחד על המקום, שקשים במש. אותו דבר במשל, שברוך נותן לך את הדיבור שלך, כל זמן שאתה מדבר אם זה נכון, אתה אף פעם לא צריך לדבר, אתה לא צריך לכרטיס חדש, כל הזמן, ומגדילים לך את הכרטיס שלך, מגדילים לך את המסגרת. ברגע שאדם ייקח את הכרטיס וישתמש למה שלא צריך, זאת אומרת, מתן כל הכוח שלו לסיטואציה אחת. זאת אומרת, מכל ה-20,000 שקל אתה רגעים במקומות לא טובים. אז בעצם הקליפי שולטים על זה. אבל גם בזה יש ביטוח. ברגע שאדם עושה את שיבה. איך עושה את שיבה? שיבה צריך להיות. או שהוא צריך להיות, להעריך את הדיבור. להעריך את הכוח שיש לו. אז אומר לך כל פעם איך זה יוצא בחזרה. אתה דיברת על אנשים
מסוימים. ובמקום לקחת את הדיבור שלך ולוינשטיין, אתה הגשמת את הדיבור ונתת את זה לצד האחר. הדיבור שלך, הנפש, המיסיס שלך, שאתה דיברת, בעצם נדבק על כאלה אנשים שמציקים לך. אתה חושב שבן אדם הזה מציק לך, אתה מציק לעצמך, אבל לא מציק את עצמך, אלא כפוך. הניציץ רוצה לחזור עליך, הדרך שחוזר עליך הוא צריך להשתחרר מהחבר'ה אלה שתפסו את הדיבור. איך משתחררים? הקליפה לא נותן להשתחרר, הוא נלחם. והכאב שיש לך, אם אתה מזהה שבעצם אף אחד לא יכול, אפור זה התהליך שנותנים לך בחזרה את זה, באמת תקבל את זה בחזרה. שאדם צריך לדעת שכוח השם, כוח הפועל, אתה יבוכי, והוא פועל אותך, איפה מתבטא הכוח הזה? כל הכוח הזה מתבטל בדיבור שלך, בניפול. ועכשיו בתוכו, לך להסביר סוד נשיא מסתויר. מה ישתנה בנשיא מסתויר? שהדיבור שלנו קיבל שידור, נקרא לזה בשפה של היום. קיבל כוח שבעצם עכשיו כבון בפה. מה הוא קבע בפה? את האויסיס. שבעצם כל האויסיס זה אויס. ובתי שזה בא כבר לאוס, זה כבר גם איזה גשמי. אבל במקור האויסיס הם בלי צורה. ועד שמציירים את זה, את האלף אלף, את האויסיס האלו, כדי להביע אותם, חודש ברוך היא, הכניס את זה ניקוי בפה ואודם. הכניס את זה גם בפה ואודם. אפשר לראות שגוי, יש כל מיני אותיות שהם לא יכולים לבטא אותם. חינס, דיבר, מה זה פשוט? כל אחד היה מדבר, אבל הדיבר שמדבר, יהודי, יש לו כוח פנימי, וקודש מקדישו זו יזבור. כמו שהקורא לזה, ויפתח השם, אספי האוסן. בעצם לא עצה מדבר, אנחנו בוח מדבר, אנחנו לא יותר מאוסן, זה נקרא, שכינה מדבר, זה טוב, כאילו הנה, כמו שיש לו שני שלם, שהפעה שזביר בולה, כך יכול לראות את ההבדל, בין בהיימר ואודם. האוסון הבין הכל מה שמדברים איתו. אבל האדם, עם כוח הבחירה שלו, הוא לא עשה את עצמו, לא מבין. זאת אומרת, לא רק זה, אשר שואל למה החמור ראה את המלך, ולמה האדם לא ראה את המלך? כי האדם יראה את המלך, הוא יכול לראות מדעתו. אבל החמור לא יראה מדעתו, למה? כי החמור לא לוקח את זה לעצמו. האדם פתאום רואה כאלה דברים, איזה לא נבהם. אחד שאיך הרב עשה את זה, אני לא עשיתי שום דבר. הנקודה הוא שעדי שאדם נותן את ההכנעה, אז במילא ככה זה נותן לקדוש ברוך הוא לעשות את שלו. זה כל הפעולה שאדם צריך לעשות. זאת אומרת, זה חוב בייז אויסס, אתה יודע, ניקוי בפה ואודם. גם בנמשל, כל זמן שאתה יודע שזה לא הכסף שלך, אתה צריך להשתמש עם זה בשביל מה שנתנו לך את זה. בצורה כזו, שעיות שאתה יכול להביא פה מה שנותנים לך את זה. ובצורה כזו שאתה הולך לקבל בחזרה ולהגדיל את האשראי, או ברגע שאתה משתמש מהדיבור, להכתיס למקומות שאתה לא צריך. אתה מבזבז את זה, בזבוז הזה, עוד יעלה לך ביוקר. זה מילא כקדוש ברוך הוא נותן לך את הכוח שלו, את הלשון, כמו בזכיים ביד הלושן, בלשון הזה נותן לך את הכוח. את חיות או אתה יכול לקחת למקום לא טוב. מילא, מה זה הדיבר הפנימי אצלך לפני שזה מגיע לפה, זה נמצא קודם בשכל. והשכל, מה זה השכל? זה החוכמו, מים, תימוץ, זה החייס, הקודש, ממני, זור. והשכל הזה יורד בצורה מתלבש, מצמצם נקרא לזה, בתוך אויסיס. ואויסיס אלה שאתה מדבר, זה בעצם הקודש ברוך, הכל הקודש ברוך שאומר. שזה היא החיליק בין ישראל
עם קרוב לבין אימס ועולם. זה הבדל בין יהודי שמדבר לגוי שמדבר. נזכרתי בסיפור שאב שלי אומר שהסן זה אוף. הממה, נו, היית, אתה בוט, אני הגוי הוט נשכם בוט. רק יהודי יש זקן, הגוי אין לו זקן. זה המישהו שהבן שלה, הבור ולץ, אמר, תאטה, יש פה תשעה בסגוי. אתה בוט. אז הוא אמר לו, היית אתה בוט, אני הגוי הוט נשכם בוט. וכך הוא נצא חוצה הגולץ, הוא הביא תשעה בסגוי. תאטה, תסתכל, יש לו זקן. תנוח מוגחה זה נועה ייד אתה בוד, נגוי עוד נשכם בוד. זה שיש לו על הזקן, זה שיש לו על הפנים זקן, זה נשכם בוד, זה נועה הוא לפן פונם. זאת אומרת, זקן זה נקרא ייד גיר מחיר ורחמה. זה שהזקן של יהודי מחובה ליד גיר מחיר ורחמה. כשהסברנו שבוע שעבר לאכול, נענים את הזקן, שזה ייד גיר מחיר ורחמה, עצום. לא מנהלים את הזקן, אתה דבר בדיבור, ששם זה המקור שקובן בפה, אדם צריך לדעת הכוח עוצמתי שיש לו בדיבור הזה. שזה החיליק בין ישראל המקרויבוי לבין אם ישראלו, כמו שמענו על תרסים זדישוי, היה לו מניין של דיבורים, שדיבר כל יום, גמר את המניין הזה, זה ככה, אותו דבר אנחנו, צריכים לדעת כל זמן שיש לך את השליטה על הדיבור שלך, תדבר, מה שאתה צריך, אפילו לא תשאר חצי, אז תדבר. אבל גם הסידיס, אתה יכול להשתמש אותם רק אם יש לך את המוח. אם אין לך את המוח, עדיף לשתוק, כי מה שלא תדבר, אתה רק בולדי כעס, בולדי תבוס, בגלל שאדם מדבר מהבטן, אז הוא רק לדבר שטויות. שהסייכו, והחייס, הקודם ממני יסבור. הדיבור שלך מתגלה הסייכו של הקודש ברוכי, שזה החיליק בין ישראל המקרויבת ובין עם ישראלם. שאף שלהם יש גם כן דיבור. אבל הדיבור שלהם זה אינו דיבור חיצוני. אבל פה זה החידוש הגמורת אומרת שהיה באו למור שיהיה. מיודם הוא עומדם עליי. יש אנשים שמציקים. זה אומר להם בחזרה, השכם והערב עליהם. והם כולם מעליים, ובסמדר הם כולם מעליים, יש שמיר שלם במור העיניים, שגם מה שהגוי יכול להציק לך, זה לא הכוח של הגוי, זה הכוח שלך. בגלל שגוי אין לו כזה כוח להציק למשך, בגלל שהדיבור שלו זה לא יותר מציף צף חי, זה לא יפס כמו שקוראים לזה. בסמדר איך יש להם כן כוח להשפיע עליהם? זה הכוח שאני נתתי להם על די הדיבורים שאני דיברתי מה שלא צריך וזה שצריך לקח את הדיבורים האלו ועכשיו הקדיש רוצה לגאול את עצמו וזה אומר לעדיין זה שאתה תשתוק והשכם והערב עליהם ולבוטם הגושם אומר להם כולם עליהם מה הפירוש דברים להשם וזכורים לו זה אומרת, על ידי שאתה מוסיף לעצמך הכוח של דיבור של קדישה, מתחבר לאמונה, מתחבר לחייס הקודש. אלא החייס הקודש, אתה מתחבר של הקדוש ברוך הוא, ואתה מסתכל על הדיבור שלהם, שזה לא מציאות, זה סיבה, ועצם הסתכלות שלך על הדיבור שלהם משחרר את הקדישה שיש אצלהם, נכון שמצד אחד זה מתגבר הקליפר, אבל זה לא אתה צריך לזהות, שזה שהקליפר מתגבר, זה לא בשביל להניש אותך, לא בשביל לקח לך, רק הפוך, בשביל להחזיר לך בחזרה את הקדישה, וזה עושה כל מלחמה שהקליפר עושה איתך. הוא ידעו אצל כל יצחוק, היה לו כל מיני קשיים של כל מיני אנשים שדברו עליו, והיה כל מיני אנשים שבאו כאילו לעשות שולם, התחילו לדבר, דברו לארוחת בוקר, ישבו יפה, ככה וניצלו באמצע ארוחת בוקר, והתחילו לדבר על זה, על המחלוקת, להסביר, ומה הם אוחזים, ואחרי צריך להענה, אין זוומר זי איבר לענן. אנחנו נלמד, השכם ועל, ואין בוטם הגושם, ומאלי הפילם חלו נחלו, לא ישר מזה שום דבר. אי אחר זי איבר לענן.
זאת אומרת, וכמה שהוא כאילו לא תפס את האמת, עד שבסוף אחרי צריך יצא, דבר קשור, באמצע הלכה בוקר יצא החוצה. זאת אומרת, צריך להיות כך ברור שהביבור שהשני מדבר עליך זה לא הכוח שלו, זה הכוח שאתה נתת לו את זה. ומאלה זו תקנויד, שזה הניקו נפש חיום. אומר התאג מינקלי, זה קדוש ברוך נתן לו נפש חיום. אומר התאג, מה זה נפש חיום? והיא אודם לנפש חיום. אומר התאג, לרוח ממללו. קדוש ברוך נתן לך את העיקר חי של אדם, הולך על הדיבור שלו. הדיבור הזה הוא עיקר חי סקרים שבתוך כל בן אדם שבוי מדבק עצמו למעלה. עם הדיבור הזה, ככה הוא מתחבר לרבנים שלנו. בכל שאתה מזהה את הפוטנציאל, זה העיקר השמיס שמדבר אחר כך, ומילא אתה גם תזהה לא לבזבז את זה. זה שאדם מבזבז, הוא חושב שיש פה, תעשו היום freedom of speech, יש כזה חופשי, דיבור חופשי, יש כזה... כל אחד יכול להגיד מה שרוצה, ואל תגיד לי מה להגיד. אפילו חילוני לא מבין מה זה בכלל, כל זה שמי הסולושן. אני חושב ככה, אני אגח ככה, אז אני אהיה, מרד שם על השם, על משיך, ואבא שלי אמר אפילו לפני נת קורך. זאת אומרת, אדם צריך לדעת את הכוח, העוצמה שיש בדיבור שלו. ואם, כמו שסיפרתי מהפחיים קריאסקים, היה מישהו היה צריך לנות בית, ובבית הזה היה כל מיני דברים לא טובים לבלבטים הקודמים. זה היה במחיר מציע, נשארתי לך לקנות את הבית. ותיאוס, איניש דהוי סידמנש. זאת אומרת, האדם עצמו, קורא גם על החפצים שלו, מנסים להביא אותו למקומות שיחזור בעצמו, לא, לא, לא שירד את זה. אז כל שאני מכיר את זה, זה כתוב, זה איקר נסיני סטרי בדרך כלל. למשל, בשאלה, שמה הקדוש ברוך נתן? מהתחלה את כל התורה בבת אחת בלי להבין, זה הכוח שנתן לך, הכוח זה דבר, אתה מסתכל על, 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 על שטקה של חשמל, אתה רואה שם, זה מביא הפלסטיק, זאת אומרת, הפודרות, אבל מה, יש שם את כוח אדיר, אז קודם, רב תשמל, מחבר לך את הכוח הזה. עכשיו, יש לך את הכוח הזה, אתה רוצה להשתמש עם הכוח הזה למה שאתה רוצה. יכול להשתמש עם הכוח הזה, לפתרות דברים טובים. השם נשמע, יכול להשתמש עם הכוח הזה, דברים לא טובים, שלא עבוד לגייס מחמדים. זה מילא, איקר נשים לשאת הולך, לדבוך נתם בברת אחד בדרך כלל. אבל כדי שתוכל לבטא את זה, קודם שנקרא ביבר הכלולי, יותר עוד מה זה ביבר הכלולי, זה הכוח הדיבור האדיר שיש לבן אדם. והכלל הזה, תדע לך, בכלולס יש בכל אחד ואחד מייסול אפילו המאורס. ובכל אחד ואחד יש את הכוח הדיבור הזה. אפילו המאורס, כל זמן שיהודי, השם שהיהודי הזה, יש לו כוח עד למעלו למעלו. רק השאלה אחר כך בפלוטס, מה אתה תעשה עם הדיבור הזה? זאת אומרת, הפוך, ככל שאתה מתחבר יותר את הדיבור שלך לכוח של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, גם הדיבור שלך עוצמתי יותר. ככל שאתה מדבר שטויות, אז אתה הופך את הדיבור שלך גם לחיצוניות. א', הדיבור הזה שדיברת הלך לצד האחר, ושניס, את הדיבור הזה לא נותנים את העוצמה הגדולה, זה נתק מהעוצמה, מהקשר. אבל מה שהם חטפו, הם חטפו, וזה מה שמציק לבן אדם. אומר, אדם צריך לדעת הכלל הזה. ישנו בכל אחד ואחד, ניסו לפינה מורץ. רק מה? זה שיש לך כלל, זה שיש לך, אתה צריך לעשות את זה, להשתמש עם זה בצורה נכונה. זאת אומרת, וזה שמעתי בה. שאלו אותנו ביום שישי אם אפשר ללמוד ביום ראשון בתשעה באב מקרננים את השיעור של מר עיניים. פעם הייתי מקשיב לרבחן שלום דייץ, שומע שיעורים כל בוקר בחסידס ובריטניה,
ושאלו אותו גם אותו שאלה, זה יהיה שיעור דתי שבו. וחידש שם, אנחנו סתום הזה במקור, שהחסידס היסטים שגלה הם כאן טועה. זאת אומרת, המסירים ביחס הטועה, תשימו לב, ביחס הטועה אומר מיד פסוקים, פסוקים של הטועה. כל סבוח הזמני ישרור, מלא את המשנה, זאת מיילי זום שאין למשיר, קרישמה זה הטועה, זה נקרא טועה. זאת אומרת, אם אתה רק תסתובב לי עם הגדם כמו אלו, ולא תשתמש עם טועה עצמו, זה מיילי גם לא יפעל את הפעולה הזו. זה מיילי אומר, רק שהכלל צורך לפרט, מה פוש לפרט? אדם צריך להשתמש ופועל עם כוח הדריבי ללמוד התויר בפרוט ישראל. צריך להתיישב כל אחד לפני התחילה ללמוד. אחרי התנאמה את שיר התויר, אפילו ברבוס יש חוב שלפחות פעמיים ביום יקדיש את עצמו לסיידל ללמוד שעה לפחות תויר, אם זה בבוקר בערב. זה אומר שמה, אני שייסתי בכל נשת, אתם מדבר שהקדוש ברוך התכוון אליך. זאת אומרת, אדם צריך לא רק את הכלל, צריך גם הכלל עצמו לא יכול לעמוד בלי הפרט. חייבים את הפרט גם. אבל מצד שני, לא, הקדוש ברוך לא היה נותן לו את הכוח הזה. אבל כלילה שניתן דיבר הכלולי הקודש בפנימי הסתכילה, הקדוש ברוך לא היה נותן לו את הכוח הזה. לא היה אדם יכול לבוא לידי שלם גומה, ובכלל אף פעם הוא לא היה מתקדם. היה פה מתאחד, יקרים מנאחד, ההיינגפון, כמו שהוא בא, כך הוא הולך. כל מה שאדם משתנה בעולם, זה רק עדי הכוח הדיבר הזה, שהוא נכנס לטוירה. והטוירה עצמו, אמור שבו, מרזיר אליו, וכל הזמן משתבח. כשאתה כמיים נומן, אתה גזוף, אתה עזיף ככה די נומן, אבל מי יחקר לי, משמיש די זה אלגו. צלון המיום משתמשים מהלשון, אף עוד שפיין דה ממס מילה. זאת אומרת, העבודה שלנו צריכים לדעת, שמצד אחד, הקודש ברוך אותם את הכוח, לילה השנית מדיבר הכלולי, הקודש גפים יסתכין אלוהו יהוד המיוחל לובה לידי שלהם את נומן, ולידי הרבון הספריה, ומית איסו, והם יצאו לספר בפנים איסו, מייחל להגיע לפרט, ממשיך משם מחר, בצום מצלוכם, ואני מכם שומע, ארוחו את זה, הגדן גם של ה... זה הגדן גם של הקם, שנותנים להם בעצם, היומיים האלה, נותנים להם כרטיסי אשראי, נותנים להם את הכוח המהלך של הדיבור, ובו שהיה אומר, אבל תברח לפני שאתם מתחרט, למה? כי הדיבור הזה זה כזה עוצמתי, לא רק שאתה יכול להיות בחיים נשארים, או אתה יכול להרוס לך את החיים גם. זאת אומרת, אדם צריך להכיר בבריאות שלו מה הכוח האדיר שנתנו לו. אם שמכיר את הכוח האדיר הזה, יכול למנף את זה. אבל אם הוא מזרזר בזה, השם ישמור. וזה בעצם כל הדיבור שאנחנו נותנים כל בוקר. נתנים עוצמתיים, שאדם מיישם את זה, וסבסות פנחמתוק להסדינם בשור שם, תעל השפור זה סיד נעת מום אשתם בקבעות אבסי אסטרס.